המטף ריק, אבל זה לא עקרוני. אוקיי. לוקחים את המטף, קוראים את הפלומבה, מוציאים את הניצרה ולוחצים על המנוף 2 מטר מהאש ומכבים. אסור להפוך את המטף, רק בצורה כזו מכבים. זה כל הסיפור. אוקיי. ולאיזה חומרים זה, לאיזה שריפה זה טוב? בוא נאמר, יש לי אש בבית, לא במטבח נגיד, במטבח. כל השריפות. הכל? הכל. אבקה היא מתאימה להכל. רק עושה קצת לכלוך, אבל... אוקיי, נתגבר על זה. לאיזה כמות, זאת אומרת, בוא נאמר ככה, אני מקבל את זה ועדיין יש לי בעיה, מה להעדיף? להעדיף את המטף או להעדיף את הכיבוי במים? אם יש לך שריפה גדולה, אז עדיף כיבוי במים, אבל צריך לפני שמשתמשים במים לנתק את המפסק של החשמל, כי זה מאוד מסוכן, כי יכולים להתחשמל אפשר להתחשמל, חייבים לנתק את המפסק של החשמל הראשי לפני שמכבים במים. אוקיי.